שאלה מספר 1. גוף תלוי על קפיץ, ומה שאנחנו רואים לא זז. זאת אומרת, הוא נמצא במצב שיווי משקל. מה עושים? מושכים את הגוף למרחק L0 ומשחררים. גוף מתחיל לעשות תנודות, תנועה הרמונית. ידוע מסה של הגוף וגם כן זמן המחזור. שאלה, מה קבוע הכוח של קפיץ? שאלה מספר 2. גוף בעל מסה מאוד קטנה, תלוי על חוט שמסתו זניחה גם כן. חוט ארוך, אורך החוט L. אז משחררים את הגוף. שאלה, מה זמן המחזור במקרה הזה? חוט. דו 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 דו, מה זמן המחזור? שאלה מספר 3. עכשיו תלים את החוט עם מסה בתא של מעלית, ותא של מעלית מאיצה כלפי מעלה. שאלה, מה קורה עם זמן המחזור? גדל, קטן או לא משתנה? שאלה מספר 4. בתא של מעלית נמצא גוף שקשור לקפיץ, והגוף עושה תנועה הרמונית. בבח בבח בבח, מה מעניין? שתא של מעלית מאיצה כלפי מעלה. שאלה, ברגע שתא מאיצה כלפי מעלה, מה קורה עם הזמן המחזור? הוא גדל, קטן או לא משתנה? שאלה מספר 5. ידוע שתאוצת הכובד על פני כדור הארץ פי 6 יותר גדולה מתאוצת הכובד על פני הירח. לוקחים מטוטלת מתמטית ועושים ניסוי. אבל איפה? בירח. מה קורה עם זמן המחזור? לעומת זמן המחזור על פני כדור הארץ. מה קורה? האם זמן המחזור בירח גדל, קטן או לא משתנה? עכשיו לוקחים קפיץ עם גוף, וקפיץ עושה תנועה הרמונית, אבל איפה? בירח. מה קורה עם זמן המחזור? לעומת זמן המחזור על פני כדור הארץ. האם זמן המחזור על פני הירח גדל, קטן או לא משתנה? שאלה מספר 7. גוף שמסתו 1 קילוגרם קשור לקפיץ בעל קבוע 25 ניוטון למטר. גוף נע בתנועה הרמונית על משטח אבקי חלק. אמפליטודה או משרד 50 סנטימטר. השאלה, מה המהירות המקסימלית של הגוף? שאלה מספר 8. אותו גוף, אותו קפיץ, אותה אמפליטודה, אבל שימו לב, כיוון החיובי נבחר משמאל לימין.
זה כיוון החיובי. לוחצים לסטופר ברגע שגוף נמצא בנשם. T0 שווה ל-0. עכשיו שאלה, מה הביטוי המתאים כדי לאפיין תנועת הגוף? X כפונקציה של זמן. שאלה מספר 9. אותו גוף, אותו קפיץ, אותה אמפליטודה. אבל יש למצוא הביטוי המתאים שמאפיין את מהירות הגוף כפונקציה של זמן של הגוף. שאלה מספר 10. אותו גוף, אותו קפיץ, אותה אמפליטודה. מה הביטוי הנכון שמאפיין את תאוצת הגוף כפונקציה של זמן?